Irmiyahu Lamed, Jeremiah 30. Hadavar Asher Haya El Irmiyahu Met Yahweh Lemor. Hadavar Asher Haya El Irmiyahu Met Yahweh Lemor. Ko Amar Yahweh Elohe Israel Lemor. Ketov Lecha Et Kol Hadvarim Asher Dibarti Elecha El Sefer. כה אמר יהוה אלוהי ישראל לאמור, כתוב לך את כל הדברים אשר דיברתי אליך אל ספר. כי הנה ימים באים נאום יהוה, ושבתי את שבות עמי ישראל ויהודה, אמר יהוה, והשבותים אל הארץ אשר נתתי לאבותם וירשוה. כי הנה ימים באים נאום יהוה, ושבתי את שבות עמי ישראל ויהודה, אמר יהוה, והשבותים אל הארץ, אשר נתתי לאבותם וירשוה. ואלה הדברים אשר דיבר יהוה אל ישראל ואל יהודה. ואלה הדברים אשר דיבר יהוה אל ישראל ואל יהודה. כי כה אמר יהוה, כל חרדה שמענו, פחד ואין שלום. כי כה אמר יהוה, כל חרדה שמענו, פחד ואין שלום. שאלו נא וראו אם יולד זכר, מדוע ראיתי כל גבר ידיו על חלציו כיולדה, ונהפכו כל פנים לירקון. שאלו נא וראו אם יולד זכר, מדוע ראיתי כל גבר ידיו על חלציו כיולדה, ונהפכו כל פנים לירקון. הוי, כי גדול היום ההוא, מאין כמוהו, ואת צרה היא ליעקב, וממנה יבשע. הוי, כי גדול היום ההוא מאין כמוהו, ואת צרה היא ליעקב, וממנה יבשע. והיה ביום ההוא נאום יהוה צבאות, אשבור לו מעל צוואריך, ומוסרותיך אנתק, ולא יעבדו בו עוד זרים. והיה ביום ההוא נאום יהוה צבאות, אשבור לו מעל צוואריך, ומוסרותיך אנתק, ולא יעבדו בו עוד זרים. ועבדו את יהוה אלוהיהם, ואת דוד מלכם, אשר אקים להם. ועבדו את יהוה אלוהיהם, ואת דוד מלכם, אשר אקים להם. ועתה אל תירא עבדי יעקב נאום יהוה, ואל תחת ישראל, כי הנני מושיעך מרחוק, ואת זרעך מארץ שבים, ושב יעקב, ושקט, ושאנן, ואין מחריד. ועתה אל תירא עבדי יעקב נאום יהוה, ואל תחת ישראל, כי הנני מושיעך מרחוק, ואת זרעך מארץ שבים, ושב יעקב, ושקט ושאנן, ואין מחריד. כי איתך אני נאום יהוה להושיעך, כי אעשה חלה בכל הגויים, אשר הפיצותיך שם, אך אותך לא אעשה חלה, ואיסרתיך למשפט, ונקל לא אנקקך. כי איתך אני נאום יהוה להושיעך, כי אעשה חלה בכל הגויים, אשר הפיצותיך שם, אך אותך לא אעשה חלה, ואיסרתיך למשפט, ונקל לא אנקקך. כי כה אמר יהוה, אנוש לשברך, נחלה מכתך. כי כה אמר יהוה, אנוש לשברך, נחלה מכתך. אין דן דינך למזור, רפאות תעלה אין לך. אין דן דינך למזור,
רפאות תעלה אין לך. כל מאהבייך שכחוך, אותך לא ידרושו, כי מכת אויב הכיתך, מוסר אכזרי על רוב עוונך, עצמו חטאותייך. כל מאהבייך שכחוך, אותך לא ידרושו, כי מכת אויב הכיתך, מוסר אכזרי על רוב עוונך, עצמו חטאותייך. מה תזעך על שברך, אנוש מחובך, על רוב עוונך, עצמו חטאותייך, עשיתי אלה לך. מה תזעך על שברך, אנוש מחובך, על רוב עוונך, עצמו חטאותייך, עשיתי אלה לך. לכן כל אוכלייך יאכלו, וכל צרייך כולם בשבי ילכו, והיו שוסייך למשיסה, וכל בוזייך אתן לבז. לכן כל אוכלייך יאכלו, וכל צרייך כולם בשבי ילכו, והיו שוסייך למשיסה, וכל בוזייך אתן לבז. כי אעלה ארוחה לך, וממכותייך ארפאך נאום יהוה, כי נידחה קראו לך, ציון היא דורש אין לך. כי אעלה ארוחה לך, וממכותייך ארפאך נאום יהוה, כי נידחה קראו לך, ציון היא דורש אין לך. כה אמר יהוה, הנני שב, שבות אוהלי יעקב, ומשכנותיו ארחם. ונבנתה עיר על תלך, וארמון על משפטו ישב. כה אמר יהוה, הנני שב, שבות אוהלי יעקב, ומשכנותיו ארחם, ונבנתה עיר על תלך, וארמון על משפטו ישב. ויצא מהם תודה וכל מסככים, והרביתים ולא אימתו, והכבדתים ולא יצערו. ויצא מהם תודה וכל משחקים, והרביתים ולא אימתו, והכבדתים ולא יצערו. והיו בניו כקדם, ועדתו לפני תיקון, ופקדתי על כל לוחציו. והיו בניו כקדם, ועדתו לפני תיקון, ופקדתי על כל לוחציו. והיה אדירו ממנו, ומושלו מקרבו יצא, והקרבתיו וניגש אליי, כי מי הוא זה ערב את ליבו לגשת אליי, נאום יהוה. והיה אדירו ממנו, ומושלו מקרבו יצא, והקרבתיו וניגש אליי, כי מי הוא זה ערב את ליבו לגשת אליי, נאום יהוה. והייתם לי לעם, ואנוכי אהיה לכם לאלוהים. והייתם לי לעם, ואנוכי אהיה לכם לאלוהים. הנה שערת יהוה חמה יצאה, שער מתגורר. על ראש רשעים יחול. הנה שערת יהוה חמה יצאה, שער מתגורר, על ראש רשעים יחול. לא ישוב חרון אף יהוה, עד עשותו ועד הקימו מזימות ליבו, באחרית הימים תתבוננו בך. לא ישוב חרון אף יהוה, עד עשותו ועד הקימו מזימות ליבו, באחרית הימים תתבוננו בך.